שלום, שמי קרן קטקו איילי, ואני מורה לתקשורת, לקולנוע, לספרות, ליזמות, ואני אפילו מנחה את מועצת התלמידים. היום אנחנו נדבר על זכויות אדם ועל מדיה, אבל נתייחס לדוגמאות ולסדרה שלמה שאני מציעה לכם מאוד לראות את כל הסדרה של מדיה בימי קורונה. אז בואו נראה קודם כל, השיעור מאורגן באופן כזה שקודם כל יש לנו מושגים, הבנת מושגים, וכל החלק של השיעור השני, כל החלק השני של השיעור, מדבר על המון המון דוגמאות ויהיה כיף ומעניין וחשוב מעין כמוהו, בעיקר על נושא כזה של זכויות אדם ובתקופות של משבר, וכיצד כל זה בא לידי ביטוי במדיה. אז בואו נתחיל. מה נלמד היום? יש לנו מושגים, מדיה וזכויות אדם. אם נדבר על התקשורת, פעם התקשורת למעשה הייתה בדרך כלל חד-כיוונית. כלומר, היו לנו רדיו, אמצעי התקשורת של רדיו וטלוויזיה ועיתונות, אבל מי שהעביר לנו, לציבור, לקהל הרחב את המידע, היו עיתונאים, שדרנים, תחקירנים, אנשים שזה היה תחום ההתמחות שלהם, הם הלכו וחקרו ומצאו מהי האמת או מהם החדשות, מה צריך להעביר, איזה מידע צריך להעביר לציבור הרחב, לקהל, והם העבירו את זה באופן חד צדדי, כמו שאתם רואים, בשקף. אך בשנים האחרונות, עם היווצרות התקשורת, ההמונים והאינטרנט, למעשה בהתחלה דובר על ניו מדיה, אבל היום זאת המדיה. המדיה היא מדיה מוקפת, רחבה, יש לנו משמעות אחרת כבר למדיה. אם פעם זה היה חד צדדי, היום זה רב כיווני. העיתונאים כותבים ויש תגובות והמגיבים, וככה זה נוצר איזשהו מערכת שלמה של אחד מדבר עם השני. עוד יש לנו במדיה, זה האפשרות של כל אחד פתאום להיות עיתונאי, להעביר מידע, וזה חשוב מאוד מצד אחד. מצד שני, זה יוצר הרבה פעמים הצפת מידע ודברים שעליהם אני מדברת בסדרה מדיה בימי קורונה. אבל היום אנחנו נתמקד בזכויות אדם. אז מה זה זכויות אדם? זכויות אדם הן זכויות שמגיעות לאדם באשר הוא אדם. בואו נראה. זה טבעי, נכון, שאנחנו כבני אדם, יהיה לנו איזה שהן זכויות, בגלל שאנחנו אנשים אנושיים, הומניים, אנחנו אמורים לזכות באיזשהן זכויות שיהיה לנו לקיים את עצמנו בצורה מכובדת. זה לא כזה פשוט, כי הזכויות אדם נכתבו רק לפני 70 שנה, שזה מעט מאוד זמן, הרי האדם קיים אלפי שנים, אז למה אז לא דובר על הזכויות שלו? אז כן דובר על הזכויות. אבל לפני 70 שנה למעשה נסגר באמנה מיוחדת שבה כל המדינות חתמו ודיברו וקבעו 30 זכויות אדם שדנו עליהם. מה שחשוב לומר תמיד שכשיש לנו זכויות גם יש לנו אחריויות, כלומר זכותי ואחריותי. מה הכוונה באחריותי? אחריותי על הזכות שלי, אבל אחריותי לממש את הזכות של האחרים. זה לא רק לי מגיע, אני מניחה שאתם מכירים את זה, זכותי, זכותי. אז כן, זכותי, זכותי, אבל זכותי גם לשמור על הזכויות של אחרים, ואנחנו נדבר על זה היום וזה יהיה מאוד מעניין. אז איזה זכויות אנחנו מכירים כזכויות אדם? בטח אתם מכירים את הזכות לכבוד, את הזכות לחיים וביטחון, הזכות לחירות שלי, חג החירות עוד מעט מתקרב, במקרה אנחנו בחודש אפריל עכשיו וחג החירות מתקרב, אז אנחנו שומעים על זה הרבה, החירות, החופש, הזכות לשוויון, הזכות להליך משפטי הוגן, הזכויות הן זכויות גם כלכליות וזכויות חברתיות וזכויות תרבותיות שמגיע לאדם באשר הוא אדם. יש לנו גם עוד משהו מיוחד פה, ולכן יש לנו בתוך השקף תמונה של ילדים, שבשנים האחרונות גם נחתם איזושהי אמנה לזכויות הילד.
כלומר, זכויות האדם שדיברתי עליהם, ואנחנו נדבר עליהם כל המפגש היום, הן קשורות לאדם הבוגר. ובאו הילדים, או האדם הבוגר שחשוב לו לשמור על זכויות הילדים, כי אמרנו גם אחריותי לשמור על זכויות אחרים, ויצרו איזושהי אמנה ששומרת גם על ילדים שהם חסרי אונים, מי ישמור עליהם. אז גם יש אמנה מיוחדת לזכויות הילד, וניגע בזה קצת. אז בואו נתחיל ונראה רק מספר זכויות שהן זכויות גדולות, לא נעבור כמובן על כל ה-30, אבל נראה כמה זכויות שהן חשובות. הזכות לכבוד. למה בחרתי דווקא בכתר כדוגמה לזכות לכבוד? אז זהו שלא רק מי שיש לו כתר על הראש, כמו מלכת אנגליה לדוגמה, זוכה לכבוד. לא, כולנו, ולכן הכתר הוא צבעוני, מגיע לנו לזכות בכבוד. ובעצם מה שזה אומר, שלכולנו יש כתר על הראש, וכולנו יש לנו את הזכות לכבוד. זו זכות שאנחנו מדברים על לא להעליב, לא להשפיל, להתקיים גם בכבוד, במקום שמכבד את עצמו, ולחיות ללא חשש מהחדירה לפרטיות שלנו, ושלא יפגעו בשם הטוב שלנו, ובערך הטוב שאנחנו חשוב לנו. הזכות לחיים, לביטחון ולשלמות הגוף, הכוונה שזו זכות לכל אדם לחיות ללא פחד שיפגעו בחייו, בגוף שלו או ברכוש שלו. הזכות לחירות שאנחנו מדברים עליה הרבה בעולם היהודי גם, בפסח, היא זכות של כל אדם לחשוב, להתנהג ולפעול בהתאם לרצונו, ולא להיות עבד לדוגמה של מישהו אחר ורכוש, בן אדם להיות רכוש של מישהו אחר. אז נפגע הזכות שלו, נכון? אז כל עוד הדבר לא פוגע באדם אחר, כלומר החירות שלי לא פוגעת באנשים אחרים, או בחוק, או בחברה מסביב, אז זכותי לחירות. מה זה הזכות לשוויון? זה זכות מאוד מאוד חשובה, שאנחנו אמורים לקבל שוויון כולנו, לא חשוב מה הדת שלך, מה הגזע שלך, מה הלאום, מה המין, שפה, השקפה, כולם אמורים לקבל את אותו יחס. תארו לכם שמגיעים לכיתה וכולם הם אותו דבר. משעמם, עדיף דווקא שיהיה גיוון, אבל לכולם הגיעה הזכות לשוויון. זה מה שחשוב, זאת אומרת, יש כולם שונים וחשוב שנשמור על שונות, אבל יחד עם זאת מאוד מאוד חשוב לשמור על יחס שווה ועל פוטנציאל שווה לכל הכיתה, ולא ייתכן נגיד, יום אחד נבוא לבית ספר, ויגידו, רגע, אתם, כל אלה שבגובה הזה, אין לכם את אותו יחס כמו לאלה בגובה הזה. אוקיי? אז זה למשל, מסביר טיפה מה זה הזכות לשוויון, ומה זה אפליה למשל, שמפלים את אלה למשל בגובה הזה, אוקיי? יש לנו אותו דבר גם ביחס לעבודה, במקומות ציבוריים, בבתי חולים, בכל מקום שהוא ציבורי, אנחנו, ובכלל, אנחנו זכאים לזכות של שוויון. אז בואו נראה איזה רגע של מחשבה, נראה טריילר לסרט, אמנם זה באנגלית, ומי שלא מכיר את הארי פוטר, אז רק תסתכלו, אנחנו רואים ממש בקצרה, ומי שמכיר, אז בכלל תזכרו, ותגידו לי איזה זכויות של הארי פוטר מזכויות האדם נפגעות. Birthday, son. Why don't you just cook the breakfast and try not to burn anything? Yes, Aunt Petunia. I'm warning you now, boy. Any funny business, any at all, and you won't have any meals for a week.
אוקיי, אז איזה, אני אפסיק את זה פה, בהמשך מדבר על קסם והכל, אבל בואו נראה, זה מספיק לנו פה כדי להבין מהם הזכויות שנפגעו לארי פוטר. הנה, אפשר רגע להעביר את זה אולי טיפה אחורה, לא, עשיתי איזה טעות פה. אוקיי, אז באמת, רגע, אוקיי, אז אנחנו רואים את היחס המאוד לא מכבד שהארי פוטר מקבל מהאבא של הבן דוד או משהו כזה, יש שם איזה, אני כבר לא זוכרת בדיוק, איזה קרבת משפחה, והם לוקחים את הארי פוטר לחיות אצלם. אז קודם כל הוא חי מתחת לעליית, מתחת למדרגות, אין לו אוויר, אין לו זכות לכבוד באיפה שהוא חי, הוא מתעללים בו, אז יש לו ממש זכות של הביטחון גם נפגעת לו, וגם נפגעת לו זכות לפרטיות, זה לא רואים בטריילר, אבל המשפחה הזאת לוקחת לו את כל המכתבים שמגיעים לו מהבית ספר לקוסמים, ולא נותנת לו ומסתכלת לו על זה. בואו נראה עוד דוגמה של מלאלה יוספזאי, אני רק אגיד רגע כמה מילים על הנערה הפקיסטנית הזאת, נערה צעירה שחיה במחוז בפקיסטן ושהשתלט עליו הטליבן. הטליבן זה קבוצה מאוד מאוד קיצונית מוסלמית שהשתלטה על המקום הזה ולא נתנה למוסלמים לא כאלה קיצוניים כמו הטליבן לחיות את החיים שלהם ולהתקדם ולהתפתח. ואחד הדברים שהיא אסרה עליהם זה היא אסרה על בנות, בגלל שהן בנות, זכות השוויון, ללמוד. ואותה נערה כתבה על זה וניסתה ככה לפרסם את זה לעולם שמשוללים ממנה את הזכות ללימודים. תחשבו על עצמכם שהרבה פעמים אתם אומרים לא בא לי ללמוד ואני לא רוצה ללמוד ולגיטימי ומשעמם ולא רוצים ללמוד, אבל הנה נערה שנלחמה על הזכות ללמוד כי היא מבינה שלימודים יכולים לקדם אותה ולפתח אותה ולא רק אותה, את כל הנערות בעולם, והיא שמה לעצמה את זה כמשימה, ומה שקרה זה שהיא מרדה בהתנהלות הזאת של הקבוצה הטרוריסטית הזאת של הטליבן, והלכה בכל אופן ללמוד וירו בה בראש, ובזה שירו בה בראש היא הוצאה מהמחוז הזה לברמינגהם באנגליה, ושם כל הסיפור שלה התפרסם, ובסופו של דבר הנערה הזאת שמאוד לחמה למען הזכות ללימודים ולחירות, ועוד מעט אתם תראו בסרטון המדהים הזה, קיבלה פרס נובל לשלום. אז בואו נראה. Today is the day of every woman, every boy and every girl who have raised their voice for their rights. 15-year-old Malala Yousafzai was shot in the head by a Taliban gunman simply because she believes girls have the right to go to school. She asked her father to bring over one thing for her from Pakistan, her school textbooks. If you hit a Talib with your shoe, then there would be no difference between you and the Talib. You must fight others, but through peace and through dialogue and through education. Then I said, I'll tell him how important education is, and I'll tell him, that's what I want to tell you. Now do what you want. I have the right of education, I have the right to play, I have the right to sing, I have the right to talk, I have the right to go to market, I have the right to speak up. אז ראינו באמת איזה זכויות נפגעו לה, ואנחנו יכולים לראות גם לאיזה זכויות היא פעלה. הזכות לשוויון, חופש הבחירה, הזכות לחינוך, חופש הביטוי כמובן, וחופש הבחירה, שזה מאוד מאוד חשוב. ותראו, נערה צעירה, כבר בת 17 קיבלה פרס נובל לשלום, אז תחשבו מתי נלחמה עבור הדברים האלה שהם זכויות אדם. עכשיו אני רוצה להראות לכם, ממש לפני שאנחנו יוצאים לאיזושהי הפסקה קצרה, סרטון מאוד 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 מעניין וחשוב בנושא של זכויות אדם. אז אנחנו, כמו שאמרתי בתחילת השיעור, גם למי שהצטרף אלינו עכשיו, הנושא שלנו זה תקשורת וזכויות אדם, והנושא שלנו למעשה היא בסופו של דבר, אני אביא
הרבה מאוד דוגמאות מהמשבר של מגפת הקורונה. זאת אומרת, מה קורה בעיתות משבר עם זכויות אדם. אבל קודם, בתחילת השיעור, אנחנו מדברים הרבה על דוגמאות של נושאים של זכויות אדם. אז אני עושה רגע סיכום עד עכשיו, ואז אנחנו נעבור לסרטון הבא, שהוא מאוד מאוד חשוב ומעניין. ראינו את הארי פוטר לדוגמה, כדוגמה דמיונית של סיפור דמיוני, ואיזה זכויות נפגעו לו, ואיך בעזרת הקסם גם אחר כך, בהמשך הסרט הוא מנסה, והספר לטפל בזכויות. וראינו גם דוגמה ממשית של הנערה בשם מלאלה יוספזאי, שממש נלחמת על הזכות שלה ללמוד, על הזכות שלה לנוע בחופשיות, על הזכות לביטחון, על הזכות לתנועה ולחופש הביטוי. עכשיו אנחנו נראה סרטון שיש לו, הוא סרטון מתוחכם, שיש לו כפל משמעות. זאת אומרת, יש בו שתי משמעויות, שני רבדים. משמעות אחת זה שם הסרטון זה זכויות אדם, זה מגיע לנו. מה זאת אומרת מגיע לנו? מגיע לנו זכויות אדם. אבל למעשה, הסרטון הזה גם מראה משהו מאוד מאוד קשה ולא טוב שקורה, שהרבה פעמים שמישהו נשללת ממנו זכויות אדם בסיסיות, מרגיש שזה מגיע לו, מגיע לו שישלל ממנו. כן, זה בסדר, ככה זה, זכותו, לא זכותי. וזה נקרא הפנמה של הדיכוי. זאת אומרת, כביכול יש אנשים שהם מוחלשים ומונעים מהם זכויות אדם, ואז במקום להגיד מגיע לי זכות האדם, הם אומרים מגיע לי שישללו ממני את הזכות הזאת. וזה מה שהסרטון מראה. אתם תראו ילדים שמקריאים מקרים של מבוגרים יותר. אז אל תנסו להבין רגע בין כמה הוא שהוא אומר שהוא נשוי, זה ילדים מקריאים סיפורים של מבוגרים מהם. אז בואו נראה את הסרטון הזה, אנחנו אחר כך נצא להפסקה וגם נמשיך את המפגש המרתק הזה בנושא זכויות אדם ותקשורת ומדיה. לפני כמה לילות, יצאתי עם החבר'ה שלי בלון. הוא רואה שאין תור, הולך לסלקטור, והוא אומר לי רק מוזמנים. ואחר כך באו כמה, חבר'ה, לבנים, לא מוזמנים, נכנסו. האמת? שלא התבאסתי שלא נכנסתי, כי הוא צודק. זה המקום שלו, זאת זכותו. וואלה, אני מבין אותו. אני ואשתי לומדים רפואה בצפת, אז החלטנו לשנות מקום מגורים. ומצאתי דירה, שלושה חדרים, בפרויקט מיוחד לזוגות צעירים. איזה חלום. כשהלכנו לראות את הדירה היום, פתאום הוא אמר שזה לא מתאים. הוא אמר שהוא לא מזכיר לערבים. והוא צודק וואלה, זאת זכותו, באמת. אני מבינה אותו. אני מבינה למה הקולגה שלי, גבר, צריך להרוויח 30% יותר. אני מוכנה לוותר. אז מה אם יש לשנינו את אותה השכלה ושנינו עובדים פה שנתיים? הוא גבר, הוא יעיל פי שתיים, לפחות. ואני בטוחה שיש איזה הוכחות. אני מבינה. בני הבכור עולה לכיתה א' בשנה, ויש בית ספר בשכונה, ממש קרוב. וזה באמת בית ספר טוב, ברוך השם. הלכו להירשם, אבל איך שאני באה, רומזים. פה זה רק לאשכנזים. איזה פדיחות היה לי, לא נעים. MRI זה מה שאני צריך, אבל אין פה מכשירים באזור. עד כדי כך שהחלטנו לעבור דירה למרכז, כל המשפחה ואני. אבל זה הגיוני. אין מה להיכנס להיסטריה. מי שרוצה להיות חולה שלא יגור בפריפריה, אין מה לבכות. אחר כך נתנו לי למכות, שוטרים, אבל זה מטבע הדברים. אולי אני מסוכן, הוא עושה בעיות, אני יודע מה יכול להיות. מגיע לי פחות. זה מגיע לי. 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 אוקיי, אז אנחנו ראינו סרטון עכשיו שנקרא זכויות אדם זה מגיע לנו, ואני שולחת אתכם למשימה נורא מעניינת, ומי שרוצה לראות שוב את הסרטון הזה באופן עצמאי, תכתבו זכויות אדם זה מגיע לנו, ואתם יכולים פשוט להכין איזה טבלה, לכתוב את המקרה שם, יש שם כל מיני סיפורי מקרה, לראות מה זכות האדם שנפגעה, אם זה בעבודה, יש שם, אם זה בגן ילדים של האימא שמספרת על השינוי, אם זה על ה-MRI, על הבריאות שמגיע לה, או במועדון שהילד מנסה להיכנס. זאת אומרת, תכתבו את המקרה, תכתבו מה זכות האדם
שנפגעה, ומה אתם הייתם עושים או מרגישים אם הייתם נחשפים לפגיעה כזאת. אז אני שוב חוזרת ואומרת, כתוב לכם גם את שם הסרטון, זכויות אדם זה מגיע לנו, אני ממליצה לכם בהפסקה לראות אותו שוב ולנסות למפות אותו ככה בצורה מעניינת, בטובלה. איך זה נראה וגם מה אתם חושבים על זה, זה מאוד מעניין. תחזרו אליי אחרי ההפסקה ונמשיך עם הרבה דוגמאות שקשורות לזכויות אדם ולמשבר. מה קורה שעכשיו בריאות הציבור בתקופת מחלת הקורונה חשובה יותר אולי? אז אנחנו נראה המון דוגמאות ובאמת הפתעות ודברים מרתקים ומעניינים. אז תחזרו, נתראות אחרי ההפסקה.
יופי שחזרתם. אז אני מקווה שנהנתם במשימה ושראיתם עוד פעם את הסרטון זכויות אדם, זה מגיע לנו. אנחנו למעשה מסיימים את החלק הזה שמדבר על המושגים ועל מה זה זכויות אדם, וראינו הרבה דוגמאות או הסברים יותר נכון לזכויות אדם, ומעכשיו אנחנו נראה ממש דוגמאות. אז מה קורה בעיתות משבר? יש לנו תקופה עכשיו של מגפה, של קורונה, ובה אנחנו למעשה צריכים לראות מה קורה עם זכויות האדם שלנו. אז בואו נראה דוגמאות. קודם כל, נבין שצריך לדבר על זה, ואחד הדברים החשובים לשמירת זכויות אדם, זה כדי לממש את האפשרות שלנו לחיות במדינה שהיא דמוקרטית. במדינה דמוקרטית, החופש הביטוי אמור לאפשר לנו לשוחח ולבדוק את זכויות האדם שמגיעות לנו, למרות שלפעמים יש זכויות שגוברות על זכויות האדם. זה מין התנגשויות שכאלה ואנחנו נדבר על זה, זה נשמע מסובך. אבל בעצם אם יש לנו עכשיו תקופה של מחלה, של מגפה, של משבר שהוא לא רק בישראל, אלא הוא משבר עולמי בכל העולם, אז ברור שכרגע מה שחשוב לשמור כזכות האדם, זה זכות הביטחון, זכות לבריאות, אז לפעמים הדבר הזה יכול לעלות על זכויות אחרות, ועל זה אנחנו נדבר. אז קודם כל, עצם זה שמדברים על זה, כתוב בעיתון, אם אתם תסתכלו כאן ותראו על נגיף הקורונה ועל זכויות אדם בישראל דעה, או קורונה בעידן הדיגיטלית, התנגשות בין ערכי פרטיות וערך חיי האדם, כלומר זכויות האדם, לעומת תקופה של משבר. וזכויות אדם הם ההגנה שלנו מפני פגיעת השלטון, אבל איפה אנחנו מדברים, מה קורה כשיש משבר? אז עצם זה שמדברים על זה, כמו שאמרתי, זה חשוב. אז בואו נראה. איזה התנגשויות יש לנו ואיזה זכויות? עכשיו נראה כל מיני דוגמאות. למשל, מה ההתנגשות פה לדעתכם? יש לנו פה תמונות שמראות לנו שדה תעופה ריק. יש לנו תמונות של מחסומים, אנחנו רוצים להיכנס לפארק, אבל אסור לנו, אנחנו צריכים לעבור מארץ לארץ, אסור לנו. וגם יש לנו אפילו מישהו שהוא חולה קורונה, ואומרים לו איפה להיות בגלל המחלת קורונה, בבידוד, במקום שמרכזים חולי קורונה, והוא מרגיש כמו כלב והוא רוצה לברוח, מותר, אסור. אז מה נפגע לנו פה? נפגע לנו פה חופש התנועה. בואו נראה עוד דוגמאות כאלה על זכויות אדם שנפגעות בעקבות המשבר, בעקבות המחשבה על בריאות הציבור. אז יש לנו עוד דוגמאות. פה יש לנו שתי דוגמאות. דוגמה אחת שמפרסמים את המסלול שעברו חולי הקורונה, זה היה ממש בהתחלה, אבל שעוד לא היו בידודים, אלא אמרו למי שנחשף לחולי קורונה במסלולים המסוימים להיכנס לבידוד. היום אנחנו כבר בשלב, חודש אחרי התקופה הזאת של הדוגמאות, שבהם כולם צריכים להיכנס לבידוד, כולם צריכים להיכנס למעשה לבתים ולא מסתובבים, אבל אז, אלא אם כן יש אישור, אבל אז היה באמת אפשר עוד להסתובב, והתחילו לפרסם איפה היו אותם חולים. ממש את המסלול שהם עברו, איכן הם היו, איפה הם... רגע. איפה הם קנו, איפה הם היו, סליחה. יש לנו פה עוד דוגמה על עסק שכולם שמעו עליו לפני חודש, על חנות שהתפרסמה בכל המקומות, בכל המדיה, שבה היה המנהל של החנות חולה קורונה, והעסק למעשה נפגע. אז יש לנו פה שתי זכויות שנפגעות, הזכות לפרטיות, ברגע שמפרסמים איפה, והזכות לשם הטוב של העסק, של בעל העסק. עוד פעם, שתי זכויות שנפגעות. בואו נראה רגע את הסרטון הזה ונחשוב מה הזכות שנפגעת לנו פה. אני קיבלתי פנייה ממשרד הבריאות, היא לא פשוטה. אמצעים דיגיטליים שבידינו, השתמשנו בהם למאבק בטרור. במהלך פירוט ההגבלות החדשות, הטיל ראש הממשלה פצצה והכריז על צעד חריג ומעורר מחלוקת. נבדוק עם מי הם באו במגע, גם כחולים, מה קדם לזה. מה בא אחרי זה? זה נותן לנו כלי
מאוד מאוד אפקטיבי לאיתור האויב, לאיתור הנגיף. הממשלה בתיאום משרד המשפטים מובילה מהלך שבמסגרתו אפשר יהיה לבצע מעקבים דיגיטליים אחר המסלול של נשאי קורונה ואחרי מי שבא איתם במגע. אז איך זה בדיוק יעבוד אם המהלך יאושר? השב"כ יקבל גישה לנתוני מיקום של מסלולי חולי קורונה באמצעות איכונים סלולריים. השב"כ יאתר אזרחים שבאו במגע או היו באזור של אותם חולים, ואזרחים שיאותרו באיכונים יקבלו התראות המנחות אותם להיכנס לבידוד. היום עם המכשירים הסלולריים, האיכון הוא מאוד... אוקיי, אז אני מפסיקה כאן את הסרטון, כי אתם כבר, אני מניחה, מבינים מהי הזכות שנפגעת לנו כאן. ברגע שיקחו את הטלפון שלנו ויבדקו בדיוק איפה אנחנו נמצאים ומה ומי, אז יש לנו גם כן מצד אחד רוצים לראות מי הם חולי הקורונה וליד מי הם נמצאים והאפשרויות לבריאות הציבור. מצד שני, יש פה איזה פגיעה, פגיעה בזכות לפרטיות. אז בואו נראה... פשוט ומאוד מאוד מדויק. עוד דוגמאות. למשל, איזה זכות נפגעת פה אם יחליטו לא לבדוק, כמו שכתוב, את כל הערבים, או יהיה איזושהי בעיה מגדרית, כלומר נשים, גברים, ויש לנו פה איזושהי דעה לזווית הזאת. זאת אומרת, איזה זכות פה נפגעת? הזכות לשוויון. אי אפשר שחלק מהאוכלוסייה יבדקו, חלק לא יבדקו, אז או יתייחסו באופן שונה. יש לנו את הזכות לשוויון, נכון? בואו נראה פה איזה עוד זכות. בואו ניכנס ונראה מה כתוב פה. יש לנו פה קורונה שלחה מאות אלפי עניים לטיפול נמרץ כלכלי. יש לנו דיכאון, חרדות קיומיות, ירידה בערך עצמי. מה יהיה עם כל הקשישים? איך הם יתמודדו בבידוד? או אנשים שמבקשי מקלט, שאין להם שכר, לא דמי אבטלה והם בני אדם. כל הדוגמאות האלה מראות לנו בני אדם שאיזה זכות נפגעה להם, הקיום בכבוד. אז מה עושים במקרה כזה? באמת של משבר עולמי, שבו האיום על בריאות הציבור לפעמים גובר על הזכויות שנתנו כרגע דוגמאות. נתנו דוגמה של הזכות לשוויון, הזכות לקיום בכבוד, הזכות לחופש תנועה, הזכות לפרטיות, הזכות לשם הטוב. ממש זכויות שדיברנו להם כזכויות בסיסיות של זכויות אדם, מתחילות להיפגע לנו כאשר יש לנו את המשבר. וכאן ראש ארגון הבריאות העולמי יוצא עם איזושהי אמירה מאוד משמעותית וחשובה, שבאה ואומרת, מאוד חשוב במשבר עולמי כזה, כשהזכות לשמור על בריאות הציבור לעתים גוברת על זכויות אדם אחרות, לעשות שיקול דעת או לקיים איזושהי החלטה מידתית, ככה זה נקרא. למשל, אני אתן לכם דוגמה מה הכוונה במידתיות. אם חופש הפרטיות נפגע על ידי זה שמפרסמים את איכן נמצאים חולי קורונה, אז לא פוגעים בפרטיות של האדם כשמזכירים מי השם שלו. כלומר, לא מספרים מי האדם או מה שמו של החולה קורונה. אם הוא רוצה לשתף, הוא ישתף. אבל לא מפרסמים את זה בפרסום פומבי. אז זה למשל מאוד מאוד חשוב להבין על מה זה מידתיות. כן יגידו, תיזהרו, פה יש ריכוז, אבל לא נותנים את השם. זה למשל מידתיות. אז מאוד מאוד חשוב כל הזמן לבדוק ולשאול שאלות. למשל, באגודה לזכויות האזרח בישראל, יש לה מקום כזה שאפשר לשאול שם שאלות ולקבל תשובות. למשל, האם מחייבים אותי, אפשר לחייב אותי להיות בבידוד ביתי ולפגוע בזכות שלי לנוע? כן. אז אתם יכולים לראות את זה ולהעמיק יותר באתר עצמו. אבל בהחלט יש פה כל מיני שאלות שעולות, וחשוב מאוד לדעת מה התשובות שלהם כאשר נפגעות לנו זכויות האדם. והמדיה עוזרת לנו בזה, האמצעי המדיה מגישים ומנגישים לנו את המידע,
למשל שאסור לפרסם, ומה אנחנו מדברים על הפגנות. אז אם אתם, לא יודעת אם אתם מודעים לזה, אבל אפשר לקיים הפגנות בגבולות המותר, אז יהיה כן ולא, זאת התשובה. למשל, הייתה הפגנה וירטואלית מאוד מאוד גדולה, והם משתמשים בכלים של המקוונים ובכלים הדיגיטל, כדי לקדם גם כן זכויות אדם שמגיעות לנו. עוד דבר שאפשר לעשות באמצעות המדיה, זה באמת לעזור לזכויות אדם להתקיים, כמו לדוגמה, אם ראש הממשלה כל ערב נותן הנחיות, אז חייב שיהיה למען זכות השוויון תרגום בערבית להנחיות שלו. זה למשל לא היה בהתחלה, ועד שזה תבעו את זכות השוויון שיהיה גם בערבית. למשל, הנושא של הפגנה הווירטואלית, שזה מותר. אז דווקא המדיה יכולה לעזור, והנה תראו את הדוגמה הזאת, איך המדיה, כיצד המדיה יכולה לעזור גם בתקופה כזאת, לקדם את זכות השוויון. אוקיי, אז מה שראינו עכשיו היה למעשה קמפיין שבאמצעות המדיה, קמפיין מדיה, שבאמצעות המדיה אותם רופאים, אחיות שנמצאים בחזית כרגע והם ערבים עם מסכות, מורידים את המסכה והם אומרים בעצם אנחנו שותפים לגורל, שותפים למשבר ושותפים גם לממשל, כי בדיוק אנחנו בתקופה כזאת שמדברת על מי הם השותפים בממשלה שלנו. אז, או השותפים בכלל לחברה שלנו, אז תחשבו על הכוח של המדיה לשמור גם על זכויות האדם שלנו. אז מה למדנו? למדנו מושגים, למדנו מה זה מדיה, למדנו מה זה זכויות אדם, הכרנו זכויות אדם, הבנו שבתקופות משבר, כמו בימי קורונה, לעתים קרובות יש התנגשות בין הזכויות השונות, זכויות אדם לזכות הבריאות, וראינו הרבה דוגמאות כאלה, וגם ראינו מה עושים במקרה כזה, מה שמנהל נשיא הבריאות העולמי, סורי, אמר, זה שצריך את המידתיות, זה מאוד חשוב, וראינו שגם דרך המדיה אפשר לקדם זכויות אדם, וראינו כמה דוגמאות, למשל הקמפיין, למשל תרגום, למשל הפגנה וירטואלית. אז אם אני אבדוק רגע, אם יש לנו עוד קצת זמן, יש לי סרטון ממש מעניין שאנחנו נוכל לראות אותו, והוא ייתן לנו מין סיכום על כל הנושא של זכויות אדם. Human rights is, geez, that's a good question. Human rights. Well, that's tough. Wow. I don't even know how to give that a definition. I would probably have to do a little bit of homework or something. Any right that I think any, just as a normal, you know, human, any... The rights that humans have. That's a very large debate. Non saprei, una domanda complicatissima. Scusi. We just take them for granted that they're there, but we don't even consider what they are. זכויות האדם הן הזכויות שיש לך רק בגלל שאתה אדם. כיצד אתה באופן אינסטינקטיבי מצפה וראוי שיתייחסו אליך כאדם. כמו הזכות לחיות בצורה חופשית, לומר את מה שאתה חושב ושיתנהגו אליך כשווה. ישנם סוגים רבים של זכויות. רובן חלות על קבוצה מסוימת. אבל זכויות האדם הן הזכויות היחידות שחלות על כל אחד,
בכל מקום. כלומר, ילדים, זקנים, עניים, שחקני כדורסל, זבלנים, ראפרים, מורים, אפריקאים, אינדיאנים, אלבנים, נוצרים, מוסלמים, קבליסטים, אתאיסטים, אמך, אביך, השכנה שלך ואתה. לכולם יש את אותן זכויות אדם. במילים אחרות, הן אוניברסליות. אך השאלה בינה עומדת, מה הן? Name human, the human rights? What the human rights are? The right to live. Equality between all peoples. Right to religion, the right to... Is there supposed to be a list somewhere I should be aware of? לפי האומות המאוחדות קיימות בסך הכל 30 זכויות אדם, שבדרך כלל מאוגדות ביחד ונקראות פשוט זכויות אדם. הן כולן רשומות בהכרזה האוניברסלית לזכויות האדם, שהיא המסמך המקובל ביותר בעולם על הנושא. אבל עבר הרבה זמן עד שהן הגיעו. בהתחלה, לא היו שום זכויות אדם. אם הסתובבת עם האנשים הנכונים, אז היית בטוח. ואם לא, אז לא היית. אבל אז בחור בשם כורש הגדול החליט לשנות את כל זה. לאחר שהוא כבש את בבל, הוא עשה משהו מהפכני לגמרי. הוא הכריז שכל העבדים היו חופשיים ללכת. הוא גם אמר שאנשים היו חופשיים לבחור את הדת שלהם. בלי קשר לאיזו קבוצה הם השתייכו. מילותיו תועדו על גליל חרס שידוע בתור הגליל של כורש. וככה סתם, נולדו זכויות האדם. הרעיון התפשט במהרה, ליוון, להודו, ולבסוף לרומא. הם שמו לב שאנשים נהגו על פי חוקים מסוימים באופן טבעי, אפילו אם לא אמרו להם. הם קראו לזה חוק טבע, אבל הוא נרמס שוב ושוב על ידי בעלי הכוח. רק לאחר 1,000 שנה באנגליה, הם הצליחו לגרום למלך להסכים שאף אחד לא יכול לבטל את זכויות האנשים, אפילו לא מלך. זכויות האנשים הוכרו לבסוף, והן היו בטוחות עכשיו מפני בעלי הכוח. לא בדיוק, אבל עדיין היה צורך שכמה מורדים אנגליים יכריזו על עצמאותם, לפני שהמלך הבין לבסוף שכל האנשים נבראו שווים. זה לא אומר שהוא אהב את הרעיון, אבל הוא לא יכול היה לעצור אותם, וכך נולדה אמריקה. הצרפתים הלכו מיד בעקבותיהם עם מהפכה משלהם עבור הזכויות שלהם. הרשימה שלהם הייתה אפילו ארוכה יותר, והם התעקשו שהזכויות הללו לא היו בדויות, הן היו טבעיות. המושג הרומאי של חוק טבע הפך לזכויות טבעיות. לרוע המזל, לא כולם היו לאותים כל כך. בצרפת, גנרל בשם נפוליאון החליט להפיל את הדמוקרטיה הצרפתית החדשה ולהכתיר את עצמו לשליט העולם. הוא כמעט הצליח. אבל מדינות אירופה איחדו כוחות והביסו אותו. וזכויות האדם הפכו שוב לנושא חם. הם ניסחו הסכמים בינלאומיים המעניקים באופן נרחב זכויות רבות ברחבי אירופה, אבל רק ברחבי אירופה. משום מה, שאר מדינות העולם עדיין לא עמדו בדרישות. במקום זאת, האימפריות החזקות של אירופה פלשו אליהן, כבשו אותן והרסו אותן. אבל אז עורך דין צעיר מהודו החליט שזהו זה. שמו היה מהטמה גנדי, ולנוכח האלימות הוא התעקש שמגיעות זכויות לכל עמי העולם, לא רק לאירופה. לבסוף, אפילו האירופאים החלו להסכים. אבל זה לא הלך להיות כל כך קל. פרצו 2 מלחמות עולם. היטלר השמיד חצי מהאוכלוסייה היהודית על פני כדור הארץ במחנות השמדה מחרידים של הנאצים. בסך הכל מתו 90 מיליון איש. מעולם לא היו זכויות האדם כה קרובות להכחדה בצורה כה מפחידה. ומעולם לא היה העולם כה זקוק לשינוי. אז מדינות העולם חברו יחד והקימו את האומות המאוחדות. המטרה הבסיסית שלהם הייתה להכריז מחדש על האמונה בזכויות היסוד של האדם, בכבוד ובערך של האדם האנושי. אבל מה היו זכויות האדם? האם הן היו ההכרזות של כורש? החוקים הטבעיים של רומא? ההצהרות של צרפת? נראה שלכל אחד מהם היה רעיון קצת שונה לגבי מה צריכות להיות זכויות האדם. אבל תחת פיקוחה של אלינור רוזוולט, הם החליטו לבסוף על מערכת זכויות החלות על כל אחד ואחד. ההכרזה האוניברסלית של זכויות האדם. המושג הצרפתי של זכויות טבעיות הפך לבסוף לזכויות האדם. אז בקיצור, בהתחלה רק לאנשים בני מזל היו זכויות, עד שבחור אחד... אז
אז תראו, לא סיימנו לראות את הסרטון והסתיים השיעור. מי שרוצה שיחפש הסיפור של זכויות האדם ביוטיוב ויראה את הסוף, למעשה מפה יש סיכום חזרה על מה שהיה, ואיזושהי אמירה כזאת, אז למה אם שומרים על זכויות אדם, יש עדיין מקומות שבהם זכויות אדם לא נשמרות. אז מי שמעניין אותו עוד קצת יכול להמשיך, אפשר תמיד לפנות גם אליי בשאלות או בכלל לדבר איתי על הנושא הזה. אני שוב מאוד ממליצה לראות את הסדרה שלמה שנקראת מדיה בימי קורונה, דרך המערכת השידור הלאומית, ותודה רבה שהייתם איתנו בשיעור חשוב זה, ולהתראות, שמרו על הבריאות, ביי ביי. החליט, היי, לאנשים אחרים גם מגיעות זכויות.